היי, סבבה. יפה לך ככה, לבן. תודה רבה. מה נשמע חברים? ברוכים הבאים לעוד פרק של נדל"ניזם. אני נמצא פה תום חיימוב, יונתן, חברי הנאמן, בן דוד. לא ידעתי שאנחנו מתחילים. לא, אני לא צריך להגיד לך כל פעם שאנחנו מתחילים. אנחנו מתחילים, עכשיו. סגור. יאללה. מה קורה? היום אקזיטים. אקזיטים. דיברנו שיעור קודם, פרק קודם. פרק קודם, בדיוק. דיברנו על הערכת שווי נכסים. נכון. ואנחנו רוצים לדבר קצת על אקזיטים, אתה יודע, זה משהו שכולם מדברים עליו, איך אני מוצא עסקה מתחת למחיר השוק. עכשיו, גם שמתקשרים אלינו בדרך כלל, מה תמיד אומרים לנו? אומרים לנו, תשמע, אתה שואל, מה המטרה שלך? המטרה שלי זה לעשות אקזיט. כן, לעשות כסף. אנשים לא מעניין אותו, יעשה פחי זבל, למכור כיסאות, זה רוצים לעשות כסף. כן, אבל, כן, נכון, אתה צודק. אין מה לעשות, אבל כולם מחפשים את הכסף המהיר. נכון. השאלה בכלל, קודם כל בוא נדבר על זה רגע ברמת הקונספט. האם בכלל יש כזה דבר, כסף מהיר? אני חושב שאנשים מבלבלים את המונח אקזיט, והם רואים שונה את מה שאנחנו רואים כאקזיט ממה שהם מדמיינים. הם חושבים עכשיו, יאללה, ייכנסו לדירה, יקנו וימכרו וזה, אבל הם לא מבינים שיש פה הרבה עלויות תוך כדי תנועה שצריך לקחת אותם בחשבון, כדי שהאקזיט לא יהפוך להיות הפסד. כן, לא יהפוך להיות... חיפשתי מילה הפוכה. חיפשתי מילה הפוכה לאקזיט ולא מצאתי. יש מינה כזה גם, דרך אחת לעשות אקזיט, אני שם את זה במחאות כפולות, כי זה לא בהכרח אקזיט, אבל לעשות מכה, בוא נגיד בתחום הנדל"ן, זה לקחת דירה שבורה, לשפץ אותה, ואז אחרי זה למכור אותה ברווח... אנחנו נדבר על זה היום, אבל למה היה ההקדמה הזאת? כי כאילו רציתי שאנשים יבינו שאם הם לא יעשו את החישוב נכון... נכון, ברור. בכניסה... בגלל זה רציתי להיכנס לזה, כי יש לך כל כך הרבה עלויות, אתה יודע, עזוב מיסוי, עזוב אתה יודע מה? עזוב אותי ואותך. יש הרבה יותר עבודה של שיפוץ, של ניהול הנכס, תשתיות, יש פה הרבה מאוד עבודה. ניהול העסקה. בדיוק. רוב האנשים נופלים בעסקאות אקזיט בניהול העסקה. בדיוק. ואז הם גם לוקחים משכנתות שהן לא מתאימות. אתה יודע, כי הם אמרו עסקת אקזיט, אז אני אקח משכנתה שהיא מה שנקרא כמה שיותר מאפשרת לי לפרוע יותר מהר. ואז מה שקורה זה שהם לא מצליחים לפרוע, ואתה יודע, בסוף הריביות משתנות להם בפרצוף, ואתה יודע, כל מיני דברים כאלה. אנחנו היום נעשה בזה סדר. אז קודם כל, המטרה שלנו בעסקת אקזיט, אם אנחנו רוצים לעשות עסקת אקזיט, זה שלב ראשון להבין, ופה תום אנחנו הולכים לעשות פה שירות שאתה יודע, הולך לגרום להרבה אנשים לא לאהוב אותנו בשוק, במיוחד אנשים שכן משווקים את העסקאות אקזיט האלה, להבין שעסקה שנמצאת על המדף היא לא עסקת אקזיט. כן, אם עסקה שהיא זמינה לי, והסיכויים שהיא זמינה וקרובה לי, ומאוד נוח לי להגיע אליה, וכל אחד אחר יכול להגיע אליה, הגיוני וסביר מאוד להניח שבגלל שזה כל כך קל, זה לא אקזיט, כאילו, יש שם קאץ'. נכון. בכל דבר יש קאץ', דרך אגב. אני חייב להחליף כיסא, אני לא יכול ככה. טוב. אני מצטער. לא נורא, מה, זה קורה תוך כדי תנועה. אנחנו אותנטים. מתחילים ככה, מה שנקרא, על הדרך, וזה הכל. משתפים, מה שיפה, אני חושב, בפודקאסט, אנחנו משתפים את הקהל, מה שנקרא, זה לא מתוסרט, זה לא ערוך, זה כאילו... לא, זה קצת ערוך, אנחנו מדברים, יש שטויות שאני כאילו עורך, יש שטויות שאני חייב לערוך. אבל יש פה ככה, אני חושב שזה אותנטיות כזאת יפה. כן, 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 אני משאיר את כל הדברים שביני לבינך, משאיר אותם as is, שזה מקסים. ויאללה, let's get down to business. בקיצור, אז איפה היינו בזה אתה מכיר את זה שמשווקים לך קרקע אחרונה בעסקת אקזיט, אתה הולך להרוויח פה $1,000,000, כל הקרקעות החקלאיות, כל הזה. עכשיו, אני לא אומר שכולם זה לא אמת, אבל בסופו של דבר צריך להבין דבר פשוט. אנשים לא יותר טיפשים ממכם. אנחנו צריכים לתת קרדיט שאנשים אחרים לא טיפשים. אף אחד לא רוצה למכור בהפסד. נכון. אף אחד לא רוצה למכור במחיר שהוא מתחת למקסימום שהוא יכול לקבל. ולכן חשוב להבין שהדבר הראשון כדי לעשות עסקת אקזיט מוצלחת, זה להבין שעסקת אקזיט, תובנה בסיסית, יסודית, היא לא במדף. אבל יכול להיות מצב שאני אמצא כזאת ביד 2, במקרה, בטעות, שאני רוצה לשים לב שאני לא צועק. לא, אתה לא יכול לצעוק, זה מאזן את זה. בטוח? כן. נכנסתי לדיסטורז'ן. מקודם? לא, ראיתי בעריכה. בסדר, אני אשים לב לזה. עקרונית, כל עוד זה בירוק או בצהוב, זה לא קופץ לאדום, אז זה בסדר. זה לא בדיסטורז'ן, סבבה. אז כן יכול להיות שאנחנו נמצא עסקה כזאת ביד 2, כי יש מישהו שלא רוצה דרך מתווך, ואתה יודע, אנשים משמרנים כאלה של פעם, והם קצת קצרים במזומנים, והם צריכים את הכסף. אז יכול להיות מצב כזה. לרוב,
זה לא ימצא שם. לרוב, העסקאות האלה כבר מתווכים אותם ישירות למישהו ספציפי, מישהו שהוא מקושר יותר, מישהו שהוא יותר קרוב לצלחת. בואו נשים את זה במונח הזה. נכון, נכון. ובואו רגע נדבר, אם כבר דיברנו על מתווכים אותם, בואו נדבר רגע על מתווכים. אתם פותחים יד 2. מה המתווך הרי איך עובד מבנה של מתווך? אנחנו צריכים להבין את זה. יהיה לנו פרק שאנחנו נדבר רק על מתווכים, אבל בואו רגע ננסה לגרום לאנשים. זה קשור לאקזיטים? זה קשור לאקזיט חד משמעית, כי זה תובנות יסוד תום, שאם אנשים לא מבינים אותם, הרי אני יכול עכשיו, אתה יודע, לשפוך להם את כל התורה ב10 דקות על אקזיט, איך עושים את זה? סבבה, הם כבר יודעים את זה, אבל מה שהם לא יודעים זה את ההיגיון שעומד מאחורי בכלל איך בנויה עסקת אקזיט, ואז בגלל זה הם אף פעם לא מגיעים אליה. נכון. הרי אם אני מתווך, יש לי, אם אני מתווך טוב, 10-15 נכסים בבלעדיות. הבלעדיות הזאת היא מוגבלת בזמן. לכן מטבע הדברים, איזה נכס אני ארצה להעיף קודם? את הנכס שקיבלתי אתמול בבלעדיות, או את הנכס שאני כבר 5 חודשים בבלעדיות עליו, ועוד חודש 5 חודשים, מן הסתם, כי אני רוצה לתפוס אותו. נכון. עכשיו, למה הוא 5 חודשים אצלי בבלעדיות? מן הסתם שאני לא מצליח למכור אותו. אז אותו קודם כל אני אתן לו עדיפות לנסות להוריד אותו מהמדף. זה כמו מלאי של חלב. יש פג תוקף לנכסים. אז אני אנסה תמיד להוריד את החלב בסופר. אתה הולך מה קודם כל במדף מקדימה? התאריכים הקרובים. יפה, התאריכים המאוחרים מאחורה. עכשיו, אותו דבר גם בנדל"ן. אז כשאני פונה למתווך, ואין לי היכרות קודמת איתו, אין לי מערכת יחסים מקצועית איתו, הוא יציע לי את הנכסים, מה שנקרא, את ה-first in, first out. אוקיי? זאת אומרת, הנכסים הכי שצריכים להיגמר, עכשיו לא בטוח שהם גרועים, יכול להיות שהם מצוינים, אבל לא בטוח שזה עסקת האקזיט. עכשיו, ברגע שמתווך מאתר עסקת אקזיט, יש כאלה סביר להניח שגם הוא ייקח את זה לעצמו, או שהוא ייקח את זה איזושהי עמלה מסוימת. יפה, אז קודם כל, תמיד אם הוא יכול, הוא ייקח את זה בעצמו, וזה בסדר גמור. אנחנו מעודדים, הפוך. כשאנחנו מלמדים מתווכים בקורסים, אנחנו תמיד אומרים להם, אם אתם מוצאים עסקת אקזיט, אתם יכולים לקחת, קחו אותה לעצמכם. זה לא בושה, וצריך להגיד את זה בפה מלא. אתה יודע, לפעמים אנשים כאילו מתביישים בזה. זה חלק מהעבודה שלהם. נכון, אם הם מוצאים עסקת אקזיט, שיכולים להרוויח רווח. יפה, אבל מה קורה או שאין להם כסף, או שהם כבר נכנסו לעסקה אחרת, ואז הם מצאו עוד עסקה, הרי בסוף אין להם כמות בלתי מוגבלת של כסף. ואז מה שהם יעשו זה, הם יחפשו למי להביא את זה. אבל למי יחפשו את זה? לכל מתווך יש רשימה של משקיעי זהב. עכשיו, הרבה פעמים אני זוכר שהייתי בתחילת הדרך, הייתי עובד עם משקיעים. אתה אומר את זה מתוך ידע שבתור אתה, כי היית... בעצמי שנים טיווחתי, כן. גם היום אני חלק מהקונסטלציה של העבודה שלי, היא די קרובה, אפשר להגדיר אותה כקרובה לעבודה של תיווך. כן. אז בוא, אני אדבר איתך, מה קורה? אנשים מתקשרים, אומרים, מה נשמע? בסדר, מה קורה? מה אתה מחפש? אני מחפש עסקת אקזיט, אם יהיה לך, תתקשר אליי. עכשיו, נראה לך באמת שאני אתקשר בתור מתווך למישהו שהתקשר אליי בטלפון פעם אחת ואמר לי, אם יהיה לך עסקת אקזיט, תתקשר אליי? בחיים אני לא אתקשר אליו, ואני אגיד לך יותר מזה. אני גם בדקתי את זה. היה לי רשימה של משקיעי אקזיט. עשיתי רשימה כזאת בטלפון, ואז כשמצאתי עסקת אקזיט, התקשרתי, היה שם איזה 30 אנשים, התקשרתי. אף אחד לא אמר לי, קניתי. במקום. עכשיו, כי הם בעצמם לא במוכנות לקנייה. הרי איך הוא ידע שזה אקזיט או לא אקזיט? הוא בעצמו לא יודע. הוא לא יודע לסמוך עליך גם. הוא גם לא יודע לסמוך עליך. עכשיו, אני לא רוצה שהוא יסמוך עליי. כי אני רוצה שהוא ידע את האזור, שהוא ידע את השטח. עכשיו, אם הוא בעצמו לא מכיר את השטח, אני שואל אותו, אתה מכיר את השטח? אתה יודע מה זה עסקת... באיזה מחיר אתה קונה? דיברנו על זה מקודם. אז רוב האנשים אפילו לא מוכנים לעשות את העבודה המקדימה. ואז גם אם יבוא להם עסקת האקזיט, הם לא ידעו. כן, שזה מדובר, איך לעשות אותה אקזיט. לא, גם איך להבין האם זה אקזיט, או האם זה לא. עזוב להבין, באמת, הלכה למעשה, באמת לעשות את החומר גלם הזה, יעלום, גם זה דורש עבודה. נכון. אוקיי, לבוא ולהגיד לך, יש לי פה יעלום, לא מספיק. האם אתה יודע להבין שזה יעלום? נכון. קודם כל, בכלל אתה יודע להבין שזה יעלום? כן. או שאתה חושב, אולי זה לא יעלום. אולי אתה גם לא יודע מה לעשות עם האבן הזאת. אולי זה זרקון. בר יקר, שנייה, אני הולך להביא מים, 2 שניות. בכיף. אולי. אני מביא... זה דברים שאני אומר. אבל להגיד לך מה שמפעם לפעם אנחנו מה זה משתפרים בצילום? חבל על הזמן. באמת. אני גם רואה את הזרימה, כאילו אנחנו משתפרים בפודקאסט. כן, יותר נוח לנו. אוקיי, לא נעשה פרסומת לנביאות. לא שילמו לנו על זה עדיין. תשמע, האמת שזה הזוי, כי אפל הם היחידים, אתה יודע שאין להם כאילו נגיד, נכון, כל החברות נגיד מוציאות לכל מיני יוטיוברים כאלה,
כאילו לסקירה וכל זה, אפל לא. אפל כאילו אין להם את זה, אתה מזמין את המוצר ואתה מקבל אותו כמו אחרון הקהל. כן. גם אם אתה יוטיובר של 30 מיליון צופים. נכון. איפה היינו? במים. אני גם יש לי הפרעת קשב. אז אני אגיד לך שבעצם, שהם לא יודעים לזהות שמדובר ביהלום. נכון, הם לא יודעים לזהות שמדובר ביהלום, וזה, קודם כל, למה אנחנו מעריכים בזה? כי, תראה, תום, תפתח את הרשת, איך עושים עסקת אקזיט, אתה תקבל הרבה מדריכים של how to. אבל בסוף, אם אין לך את התובנות האלה, שעסקת אקזיט לא נמצאת על המדף, ואיך, אתה מבין שאני צריך לדעת איך לגשת לעסקת אקזיט, גם אם יגישו לי, אתה יודע, הרי מה זה בסוף? אתה יודע, תמיד שאומרים, אתה עשית עסקת אקזיט, יש לך מזל. מזל זה כשהזדמנות פוגשת מוכנות. לכולם יש הזדמנויות, אבל הרוב מפספסים אותם. ועכשיו אני רוצה לספר לך על עסקת אקזיט הראשונה שאני פספסתי. היה ברחוב החלוץ 9, בחיפה, דירה שטיפלתי בה. זו הייתה בין העסקאות הראשונות שעשיתי, ואז הדירה מתחת זה היה של איזה רואה חשבון שהזכיר אותה. והייתי ממש בתחילת הדרך, וכמו שאמרתי לך גם, אתה יודע, לא באתי עם רקע של עסקים, ממש כאילו, לא ידעתי כלום, ואתה תבין את זה גם מהסיפור הזה. בשש. מה זה בשש? חבל לך על הזמן. ואז התחלתי לשמוע אילן מיכאלי וכל מיני כאלה שמדברים על איך לעשות עסקת אקזיט, ולא באמת הבנתי מה הם מדברים, אבל הבנתי שאני רוצה לעשות אקזיט. ואז אני זוכר, איתרנו דרך הנסח טאבו, את הבעלים, וקבענו איתו פגישה במשרד שלו. המשרד שלו היה בנשר. הגענו אליו, אני ועוד מישהו שעבדתי איתו בזמן. היינו שנינו טירונים, אבל אני הייתי בכלל טירון. קיצור, ואז הוא אומר לי, אנחנו נפגשים, מה נשמע, מה שלומכם? כן, אנחנו בדיוק המתווכים של הדירה פה למעלה, ורצינו לשאול אם אתה מוכר וכל זה, והוא אמר, כן, שאני רוצה למכור, הבנו שאתה מוכר וכל זה. והוא אמר אז שהוא רוצה על הדירה שלו 450,000 שקל, הדירה הייתה שווה בערך סביבות ה500,000 שקל, ואנחנו ניסינו להוציא אותה ב-360, 350, אתה יודע, תגלגל 100,000 שקל ולהתקדם. קיצור, לא שהיה לנו את הכסף לעסקה הזאת, אבל אמרנו נביא כבר מישהו, אתה יודע, שישים את הכסף. ואז כזה אנחנו מדברים תוך כדי שיחה, ואז הוא שואל אותנו כזה, מה העיסוק שלכם? ואז אמרתי לו, אנחנו מתווכים, ולמה באתם אליי? מה המטרה של העסקה? אז אמרתי לו, אנחנו מחפשים לעשות אקזיט. באמת, אמרתי לו את זה. נשבר לך, אתה יודע, אנשים לא מאמינים שאני מספר את זה. אבל זה באמת מה שאמרתי לו. עכשיו, זה אולי דוגמה קצת קיצונית של, אתה יודע, הילד שגדל באמת עם אפס ידע, אז אולי אנשים פה קצת יותר זה, אבל מה שדופק אותנו בעסקאות האלה זה הדברים שאנחנו לא יודעים. עכשיו, באותו רגע הוא נהיה אדום. אז הבנתי שעשיתי איזושהי טעות. רק בסוף הפגישה נפל לי האסימון איזה טעות עשיתי. אתה לא יכול לבוא לבן אדם ולהגיד לו, אני רוצה לעשות עליך כסף קופה. אבל זה מה שהיה. עכשיו, אתה יודע, אני מספר את זה כי בסופו של דבר הדברים האלה קורים כל אחד ברמה שהוא נמצא בה. אז קודם כל חשוב להבין שזה לא רק למצוא את האקזיט. הסוד הוא לנהל ולהנהיג את העסקה. כי אם הייתי יודע להנהיג את העסקה הזאת בצורה נכונה, גם שמצאתי אותו, זאת אומרת, זה היה בזמן אמת 10% פחות מחיר השוק, המחיר הראשוני שהוא אמר, עוד לפני שהוא ירד במחיר. כן. אוקיי? אם הייתי יודע להנהיג את העסקה נכון, הייתי מוריד אותה סדר גודל של בין 20 ל-35%. במקרה סביר, אני לא מפריז. איך אני יודע? כי בעסקאות הבאות זה מה שהיה. כן, אתה לומד בעצם את השטח, את הקרקע, את המחירים, את הסביבה. אז אחרי שביססנו את זה, בואו ניכנס לעניין. קודם כל, כשאני מגיע, אני חשוב לעבוד באזור ספציפי. אני לא יכול להגיד, אני רוצה לעשות עסקת אקזיט גם בחיפה, גם במטולה, גם בבאר שבע. להתמקצע. אני חייב להתמקצע, כי אני חייב קודם כל להכיר, דיברנו על זה בפרק הקודם, ואם לא ראיתם את הפרק הקודם, תחזרו דחוף לראות את הפרק הקודם, כי כל הפודקאסט שלנו בנוי בעצם על דבר בונה דבר. כן. אבל אם כבר אתם פה, אז אתם יודעים בעצם איך לעשות חקר שוק ואיך לתמחר נכסים, ואתם מבינים בעצם מה זה תמחור של נכס. אז קודם כל, כדי שאני אדע לעשות עסקת אקזיט, אני חייב לדעת מה מחיר השוק של הנכס, אחרת איזה עסקת אקזיט אני עושה. ואז אני בעצם מגיע לאזור ואני בונה סיפור כיסוי. זאת אומרת, למה? אם עכשיו אני מגיע ומסתובב באזור, נגיד, מה הכוונה סיפור כיסוי, אבל? יפה. סיפור כיסוי זה דבר פשוט מאוד. מה שאני מספר למוכר בעצם? מה שאני מספר לא רק למוכר, אלא לכל המוכרים, לכל האנשים באזור. זאת אומרת, אני לא יכול לבוא למישהו אחד ולהגיד לו, תשמע, אני מחפש עסקאות לגלגל אותם, ולמישהו שני להגיד לו, אני מחפש דירה למגורים לי ולאשתי, ולמישהו שלישי להגיד לו שאני מחפש לו דירה לדוד שלי. אתה מבין? כי בסוף באותה שכונה, אנשים... כולם מדברים, אתה יודע, זה כמו... וזה נכון לכל דבר, דרך אגב. גם לא קשור לעסקים, אבל בעיקר בעסקים כולם מדברים. כולם מדברים. התנהגת בצורה מבישה לאדם אחר, מדברים. אתה לא חייב להיות מוכר, אתה לא חייב להיות כלום. זה ערוץ. זה כמו אש של שדה קוצים. יאללה, תמשיך. וזה גם בסוף מדינה קטנה. גם דיברנו על מידה טובה, לדבר טוב, ההפך מצורי, כאילו,
עין טובה. עין טובה, זוכר שדיברנו על זה? אז פה זה גם בא לידי ביטוי. לגמרי, לגמרי. ומזה נגזר גם הדבר הזה שאתה חייב בעצם להיות אחיד. כי בסוף, אתה יודע, אנשים נפגשים בבית קפה, ואנשים אומרים, אתה מכיר את הזה, הוא בדיוק מחפש פה, ומתווכים מדברים אחד עם השני, ועורכי דין, וזה בסוף קליקה שהיא די סגורה. גם זו עין טובה לכאורה, אבל עדיין זו עין טובה. עדיין מדברים. נכון, אז אנחנו חייבים סיפור כיסוי, וכל אחד שיבחר לעצמו את הסיפור כיסוי. אני אישית מאמין להגיד את האמת, אבל בצורה מושכלת. זאת אומרת, אם אני מחפש לעשות אקזיט, לא לבוא לאנשים להגיד להם, תשמע, אני מחפש לגלגל כסף. אתה יודע, זה גס. זה לא נעים, אף אחד לא אוהב לשמוע את זה. אלא לבוא ולהגיד, אני מחפש עסקאות בתקציב ככה, ככה וככה, אוקיי? של דירות. זאת אומרת, לתאר את מה שאתה רוצה בלי להגיד את המילה אקזיט. דירות, למשל, שמתאימות ומיועדות לשיפוץ. אנחנו תכף נדבר על זה, נצלול את זה יותר לעומק, אבל לא לבוא להגיד לבן אדם בפנים, אתה יודע, אני רוצה לגזור אותך נראה לי שרוב האנשים מבינים את זה. אז אני אגיד לך, אני לא בטוח, כי אני בעצמי לא הבנתי את זה בתחילת הדרך, ואני פגשתי... כמה היית באותם? הייתי בן 22. אני פגשתי המון אנשים שלא מבינים את זה, גם בגיל 40. ועובדה שרוב אלה שהתקשרו אליי ואמרו לי, אני מחפש עסקת אקזיט, הרי... כשאתה אומר לבן אדם, אני מחפש עסקת אקזיט, מה אתה אומר לו בעצם? אני מחפש לגזור עליך. נכון, נו. זה מה שהוא שומע, לא משנה מה אתה מתכוון, יכול להיות שכוונות שלך טובות. כן, אבל אם אתה מתווך, אז לא אכפת לך מה הוא אומר. זה נכון. עכשיו, אם אתה מתווך והוא לא בלקוח זהב, והוא לא משקיע זהב שלך, אתה גם ככה לא תתייחס למשהו. אתה לא תתייחס אליו. לא רק שאתה לא תתייחס אליו, אתה רק תחכה מתי השיחה תסתיים. וזה אנשים לא מבינים, ואז הם אומרים, הם מתווכים, לא חוזרים אליי, לא פה, לא שם. למה שהוא יחזור אליך? למה שהוא יחזור אליך? וחבר'ה, פה באמת זה משהו שאני חושב שכל מתווך, עכשיו ששומע את זה, שישתף את זה אצלו, כי זה כאילו הרמה מטורפת למתווכים. תקשיבו, אתם מתקשרים למתווך, שכאילו, למה שהוא ישקיע לכם זמן, שאתם אומרים לו שאתם, אם זה לא עסקה של 30% מתחת למחיר השוק, אתם לא תקנו. וגם אם כן, הוא יביא לכם, אתם בכלל עדיין לא במוכנות קנייה. למה שהוא יבזבז את הזמן שלו עליכם? כאילו, אני לא מבין מה קורה עם אנשים. טוב, אז דיברנו על זה שבעצם אנחנו רוצים סיפור כיסוי, אנחנו רוצים בסופו של דבר, גם כשאנחנו מגיעים לנכס, ופה דבר חשוב מאוד, אתה מגיע לנכס, אתה רואה אותו. לא משנה אם אתה חושב שזה אקזיט או לא עסקת אקזיט. תהיה בנכס כמה שיותר זמן. אל תבוא, אתה יודע, אנשים הולכים... זה כבר דיברנו, זה אנחנו כבר יודעים, לבוא כמה פעמים. לבוא כמה פעמים ולהיות כמה שיותר זמן בנכס. ולממש את הנקודות שגם עשינו בשיעורים, בפרקים הקודמים, לבוא מספר פעמים, לחיות את הנכס, להבין מה קורה שם, להבין מה אתה רוצה. להבין למה המוכר בלי לשאול אותו למה אתה מוכר. לא, אבל גם לשאול על הדרך, זה גם בסדר. גם לשאול, סבבה לשאול, אבל לא להצמד לזה... לא להצמד לזה, בדיוק, ולא להגיד לו דברים רעים. יהיה לנו פרק שאנחנו נדבר נטו על מסע ומתן, שם אנחנו נרחיב על זה יותר לעומק, אבל בסוף ברור הצרכים צריך להיות לא בעזרת שאלת שאלות, כי שאלת שאלות גורמת לך להרגיש שאתה בחקירה. אם אני שואל אותך, אתה אומר לי, שיפצת את הנכס ב-200,000 שקל, אני יכול לשאול אותך, מה עשית ב-200,000 שקל? תפרט לי בבקשה. אני יכול לשאול את אותה שאלה, להגיד לך, אתה אומר לי, נגיד, תשמע, יונתן, שמתי פה 200,000 שקל בשיפוץ. אני יכול לעשות לך שיקוף. שמת 200,000 שקל בשיפוץ? ואז אתה לבד תתחיל לפרט לי מה עשית. תגיד, כן, עשיתי ככה, ככה וככה. הבנתי. בפעם הראשונה ששאלתי אותך, מה עשית ב-200,000 שקל האלה? זה היה שאלה של חקירת משטרה. בפעם השנייה שיקפתי לך את מה שאתה אמרת. וזה רק עניין של טון, זה לא מה אתה אומר, זה איך אתה אומר אותו. איך אתה אומר את זה, וקיבלתי את אותה תשובה, אבל שאתה גם מרגיש טוב, אתה מרגיש שאני מקשיב לך, שאני מתעניין בך, ושאכפת לי ממה שאתה אומר. כן, עכשיו אנחנו נרחיב בזה במשא ומתן. ומה קורה עם זה שאני גם לא רוצה להראות התלהבות יתר? מה, שמת 2,000 שקל בשיפוץ? כאילו אתה מרים לו ומתלהב מזה. אז אני אגיד לך מה, תראה, זה יכול להתפרש כבאמת התלהבות יתר, אבל אני רוצה להגיד לך שכשאתה עושה את זה בקונטקסט הנכון, בן אדם בסוף, הרי בסוף, למה אנשים כאילו, למה יש בן אדם מסוים שאתה מתחבר אליו ובן אדם אחר שאתה לא מתחבר אליו? כי בן אדם מסוים, רוב האנשים מתעניינים באנשים שמתעניינים בהם. אוקיי? זאת אומרת, אם אתה רוצה להיות בן אדם מעניין, תמיד אומרים את זה, תתעניין באנשים. עכשיו, שאתה... זה לא שמעתי, זה חדש לי. אוקיי, אז הסוד במחירה מוצלחת שבדקו, מה המשותף לאנשי המחירות הכי מצליחים בעולם? תמיד אנשים חושבים שיש מחירות זה פושר. תסגור עכשיו את העסקה, זה 2 דירות אחרונות. לא. איש מחירות ב-level הגבוה, אני קורא לזה איש מחירות של רולס רויס, זה לא איש מחירות שמנסה לדחוף רולס רויס, אלא מנסה להתאים את הרולס רויס שהכי מתאימה לך, ואם רולס רויס לא מתאימה לך, אז הוא גם יסנן אותך מראש, יגיד לך, תשמע, אתה לא בשבילנו. הוא לא לוקח כל אחד. הרי רולס רויס, תראה,
בוא נדבר רגע, זה דבר חשוב מאוד גם להבין, כי זה בסופו של דבר קשור להכל. איפה רולס רויס מפרסמים? אתה ראית אותם פעם מפרסמים בעיתון? לא, כמו שפרארי לא מפרסמים. הם מפרסמים בתערוכות של מטוסים פרטיים. הם מפרסמים בערבים של מולטי מיליונרים. הם מפרסמים בכנסים של כן, אבל זה קטלוג קהל היעד בסופו של דבר. אתה מבין שאנשים, לא כל אחד יכול לרשות לעצמו רולס רויס, אז אנחנו נשים אותו בעיקר את הפרסומת במקומות, איפה שאנשים שיכולים לקנות. איש מחירות מליגת העל, זה מה שהוא עושה. בשלב הראשון, הוא רק מסתקרן ומנסה להבין איפה הלקוח נמצא, כדי לראות בכלל אם השירות שלו מתאים לו. ואז הוא מתאים את השירות שהכי נכון ספציפית לאותו לקוח. עכשיו, אותו דבר במשא ומתן. במשא ומתן, הסוד למשא ומתן מוצלח, דרך אגב, זה חלק מהותי מעסקת אקזיט, כי אם אני לא יודע לנהל משא ומתן, ולמה אני אומר לנהל משא ומתן? כי ניהול משא ומתן זה ניהול תהליך עסקה. משא ומתן זה חלק מעסקת אקזיט. אם אני יודע לנהל משא ומתן, בדיוק, כל עסקה, אבל אם אני רוצה להשיג את התנאים הכי טובים בעסקה, אני חייב לדעת לנהל משא ומתן. עכשיו, כדי שאני... זה קשור גם, זה גם צודק, אם אתה רוצה להביא תוצאה טובה עם בת הזוג שלך, זה... לגמרי. אבל היכולת שלנו בסוף לנהל את הקשר עם הצד השני, הרי בסופו של דבר, מה זה משא ומתן מוצלח? זה להבין את הצורך ואת המקום שאתה נמצא בו, ולהיות מסוגל לענות לך על הצורך והמקום הזה בדיוק, ולתת לך את מה שצריך. עכשיו, הרבה פעמים אנשים אומרים, אבל מה, אחי, אתה מבלבל לי את המוח, בסוף מה שהוא רוצה זה את המחיר הכי גבוה. אז אני רוצה להגיד לכם, חבר'ה, מניסיון של מעל 350 עסקאות, זה לא נכון פר אקסלנס. אני יודע שזה לא מתחבר לכם עם ההיגיון שלכם, כי שאתם אומרים, אני רוצה למכור, אני רוצה להשיג את המחיר הכי גבוה, אבל זה לא נכון. כי אם אני אומר לך, תשמע, אתה צריך מחר את הכסף, אתה תקבל מחר את הכסף. אם אתה אומר, אני צריך תנאי תשלום כאלה וכאלה, אז רגע, אז יש פה עוד משתנים פתאום שנכנסים לתמונה, אבל את זה אתה לא רואה, כי אתה חושב, רגע, אני רוצה כמה שיותר כסף. קוראים לזה מחשבה מונחית, שיש לנו מחשבה מסוימת, והיא מטשטשת את כל מה שאנחנו רואים מהצד. שיכול להיות שיש דברים אחרים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם, במיוחד במשא ומתן, בשביל להפוך את הפור על פיו, ובעצם לגרום לחוזה להיות הרבה יותר לא טובתי. אם נדע להסתכל כל זה נקודות תורפה של הצד השני, ולראות גם what makes him tick, מה יכול לגרום, מה הוא רוצה מעבר לסכום הגבוה הזה, שאנחנו בטוחים שזה הדבר היחידי שהוא רוצה. לגמרי, לגמרי. אז בואו עכשיו ניכנס לפרקטיקה, אחרי שהבנו את המקרו של הדברים. אז קודם כל, איפה רוב האנשים מפרסמים את הנכס? היום יש כמה פלטפורמות עיקריות, יד 2, פייסבוק, קבוצות פייסבוק, שם בעיקר כל הפעילות, יש לנו היום גם קצת אינסטגרם, קצת לינקדין, אבל זה פחות נפוץ. לא, לינקדין זה יותר זה יותר לעסקי, פחות אנשים מתווכים, הרבה פעמים כן מפרסמים שם נכסים, במיוחד נכסים חדשים מקבלן, שמוציאים אותם לשיווק, אבל הרוב זה פייסבוק, יד 2 וכל האתרים שמתעסקים בעצם מדלן בעצם שואב גם הרבה נתונים מיד 2. אז קודם כל אני צריך להיות בכל הפלטפורמות האלה, להיכנס לכל הקבוצות של הנדלן באותו אזור שאני מחפש. למשל, אם אני רוצה נגיד לחפש דירות בהרצליה, אני אכנס לכל קבוצות בהרצליה, לאו דווקא אלה שקשורות לנדלן, גם אלה שקשורות לחיים הקהילתיים, כי הרבה פעמים כן מפרסמים שם. יכול להגיד לך בקבוצה שלנו של ליבינג. איך אני יכול להגיע לקבוצות האלה? אתה פשוט רושם, נגיד למשל רמת אביב ג', אתה תגיע לכל הקבוצות של רמת אביב ג'. מה, בוואטסאפ? בפייסבוק, בקבוצות פייסבוק. הבנתי. ולמשל, אני יכול להגיד לך דוגמה, בקבוצה של רמת אביב ג' של איפה שאני גר, יש את הקבוצה שנקראת ליבינג, תושבי השכונה, והרבה פעמים מפרסמים שם נכסים, אוקיי? ואני יכול להגיד לך שאני עשיתי שם עסקה ללקוח שלי, דרך נכס שהתפרסם שם, שהעסקה נסגרה ב-24 שעות. עכשיו, זו הייתה עסקה שהייתה כבר מלכתחילה מצוינת, אוקיי? ופשוט אני ידעתי לסגור אותה מהר. באותו יום שאני באתי, היו שם עוד 3 אנשים. אני לקחתי את המוכר הצידה, באתי עם הלקוח שלי, אמרתי לו, תשמע, חבל על הזמן שאתה ממשיך להראות את הדירה ואת הכל, שלח לי את הפרטים של העורך דין, אנחנו סוגרים במחיר שביקשת, אוקיי? זו הייתה עסקה שבעצם הייתה כל כך מתאימה ללקוח הזה ספציפית, אוקיי? וזו עסקה בעצם שהיא גם נמצאת במתחם של פינוי-בינוי. ורוב האנשים לא ידעו לעשות את הבדיקה של
מספיק מהר של מה השלב שבו המתחם נמצא, ואיפה זה נמצא. דיברנו על זה, כן, על התחדשות עירונית. כן, ודרך אגב, להבין מה שווי הזכויות. כן, אתה מכיר את האסופה של הבניינים שזה נמצא בהם, ושם קנינו בצהובים למי שמכיר. וזהו, והאזור הזה בעצם הולך להתחדשות. וכמה? זה היה בפחות מ3. וואו. היה פחות מ3. היה עסקה ממש ממש טובה. איזה קומה? קומה שנייה. יפה, ואחרי הפרויקט מקפיצים אותו למעלה? מקפיצים אותו למעלה, אני כרגע לא זוכר בדיוק כמה, אבל היה שם... יש שם הקפצה. יש שם הקפצה, כן. יש שם הקפצה של כמה קומות. כי הוא הרי בסוף הקבלן רוצה את המסחר. כן, כן, רוצה את המסחר. זה חלק גם מהזה, נכון. מההסכם איתו, שפשוט תשדרג להם את הדירות. אז קודם כל, להיות שם. דבר שני, דיברנו על זה, אבל אני רוצה להדגיש את זה שוב, זה להתחבר בעצם לאוכלוסייה מקומית. אם אני לא מתחבר לאוכלוסייה מקומית, למתווכים, לאנשי מפתח באזור, אין לי זכות קיום. עכשיו, למה אנחנו כל הזמן חוזרים על זה? כי מניסיון של אלפי תלמידים שעברו אצלי לאורך השנים, אני יכול להגיד לך בכמה מכללות, אני יכול להגיד לך שהרוב לא עושים את זה. הם לא יוצרים את המערכות יחסים באזורים עם אוכלוסייה מקומית. עכשיו, יכול להיות שאתה ואני גם נעשה איזשהו סיור שטח לקהילה, אחרי זה שאתה יודע, עוד איזו תקופה, ואנחנו פשוט ניקח אותם ונראה להם ממש איך זה קורה. איך אני משתיק את זה? תשתיק לי את זה באמא שלך. יש לי בעיה של כסיסת ציפורניים, לא הצלחתי להיפטר ממנה. זה הפרק השלישי שאתה אומר לספר לנו את זה. אוקיי, אני חייב להיפטר מזה. חייב. שים לך בנזין על האצבעות. לא, תקשיב, קניתי מרה, זה לא עוזר. לא עוזר. קיצור, טוב, אז דיברנו על להיות בקבוצות, אוקיי? עכשיו, עוד רעיון שהוא יכול להיות די מקורי. הרבה פעמים אנשים מפרסמים נכסים שהם לא שלהם להשכרה. זאת אומרת, נגיד סטודנט שרוצה לצאת מדירה, במיוחד זה מאוד נפוץ בתל אביב. לא, הוא רוצה לצאת מהדירה, כן, אז הוא רוצה עכשיו להביא סוחר במקומו, שיחליף אותו, אוקיי? אני מתקשר לאותו סוחר, ועושה מה שנקרא מהשכרה למחירה. אני אומר לו, שלום, אני בדיוק ראיתי את המודעה שלך, האמת אני מחפש כאן דירה לקנייה, ורציתי לשאול אותך אם יש לך מושג אולי אם בעל הדירה שלך מעוניין למכור או לא מעוניין למכור. ואז הוא אומר לי, תשמע, אני לא חושב שהוא מעוניין למכור. אני אומר לו, תשמע, איך קוראים לך? נגיד סתם דוגמה, לא, קוראים לי דני, נעים מאוד, אני יונתן. אני מחפש בדיוק ספציפית ברחוב הזה ובעוד 2 רחובות. וזה הרחובות שאני מחפש בהם. זה אחרי שאני מבין איזה רחובות אני רוצה. בדיוק, אחרי שאני מבין ויודע ועושה את כל הדברים שדיברנו עליהם בפרקים הקודמים. חקר שוק בעצם, ויש לי תוכנית עסקית מסודרת. אז אני אומר לו, תשמע, אני ממש אשמח אם תוכל לעזור לי ולבדוק לי את זה, ואני גם ממש אשמח לתגמל אותך אם יצא משהו. אני מוכן לתת לך 5,000 שקלים, אם תברר לי ואם באמת אנחנו נוכל להוציא פה עסקה. עכשיו, מה קורה? הבן אדם נהיה לו מוטיבציה לרצות לעזור לך. עכשיו, אתה בסוף עושה ווין ווין לכולם, כי אם בסוף יש עסקה, אז המוכר מרוצה. הסוחר מרוצה ויש לו מוטיבציה לעזור לך. ואתה מרוצה. ולא רק זה, גם פתחת פה עוד מערכת יחסים, עוד בן אדם שיכול להיות שאת הדירה הזאת הוא לא יביא, יכול להיות שהוא... וקרה לי, שסוחר התקשר אליי אחרי שנה. התקשר אליי, רק משפט אחד, התקשר אליי, אמר לי, תשמע, נתן, אני לא יודע אם אתה זוכר אותי, דיברת איתי לפני שנה, אמרת לי שאתה מחפש נכסים, זה עדיין רלוונטי? אמרתי לו, כן. הוא אומר, יצאת לי 5,000 שקל אם אני מביא לך דירה. יש לי דירה פצצה בשבילך. בום, הייתה עסקה, והוא קיבל את 5,000 שקל. אין בעיה עם זה, אבל אתה יודע מה עשינו פה. שידלנו בן אדם לעשות עבירה על החוק, אסור לו לתווך. למה אסור לו לתווך? ללא רישיון תיווך. באמת? כן. אני אגיד לך מה. אבל זה לא אשמתנו, מה אכפת לנו אנחנו? לא, אני אגיד לך מה, תראה. אני לא חושב, כי בסוף, הרי מה הסנקציה? הסנקציה שכאילו הוא לא זכאי לדמי תיווך. אבל אני רוצה לשלם לו. כן. אני מותר לי כאילו להציע לו. דרך אגב, זה לא, אני לא יודע, לא בטוח אם זה תיווך. אולי הוא סתם מתקשר אליי והודיע לי שיש... לא, אם יחפשו אותך אפשר להגדיר את זה תיווך, אבל בוא נגיד שגם משם אפשר לצאת, יש פה רצון של שני הצדדים לשלם גם ככה. את הסכום כסף, לא נראה לי... כן, זה לא שאני מחפש לא לשלם. הפוך, אני רוצה לשלם לו. עזבו את החוקית, זה אפשרי וזה בר קיימה. נכון, ואני אגיד לך גם יותר מזה, הרי האינטרס שלי זה כן לשלם לו. כן, האינטרס של שתיכם, גם האינטרס של לא לקבל את הכסף, האינטרס שלך לשלם, אבל... אז זה בעצם... האינטרס של ועדת לא, איך קוראים? לשכת המתווכים, זה שלא היה וזה יתבצע כזו עסקה. אני אגיד לך מה, תראה, אני לא רוצה ממש להעריך בזה, אבל אני לא יודע עד כמה אתה חושב שזה תיווך. הוא סך הכל התקשר אליי להגיד לי שיש לבדה לי טלפון, הוא לא ניסה עכשיו לקשר בינינו ברמה של, אתה יודע, מסע ומתן משותף. כן, זה לא שהוא נתן עבודה, זה לא שהוא פרסם. זה יותר כמו ליד. הוא לא פרסם את הנכס גם בשום מקום, הוא התקשר אליי. נכון, זה תחום אפור, בסדר, אז אני חוזר בי. אז יפה, אז דיברנו על רשתות חברתיות,
בוא נדבר רגע על עוד מצב שנקרא נכסים במושה. הרבה פעמים נכסים במושה שבעצם אין זיהוי ספציפי, הרי מה זה מושה? מושה זה בעצם שאני מוציא נסח טאבו, אין לי תת חלקה ספציפית לדירה, אלא יש לי בעלויות ואז חכירות או שכירויות. בוא אני אסביר את זה יותר. מושה זה בעצם צורת הרישום לפני פנקס הזכויות, שבעצם זה נסח טאבו, גם נסח טאבו יכול להיות גם במושה, אבל הרעיון הוא שבמושה לא מחלקים את זה, כמו שאמרת, בצורה של תתי חלקות, אלא בעצם מחלקים אחוזים מהדירה עצמה, מהבניין עצמו, סליחה, כלפי כולם. כלומר, שכל אחד יש לו בעלות בכל גרגר של הנכס הזה. כמובן שעושים ייחוד דירות ומקצים בעצם מתייחסים לדירות עצמם, ואז אחרי זה גם יוצאים צו מים בשותף, וזה נרשם בפנקס הבתים המשותפים, בפנקס הזכויות. וזה בעצם ההבדל ביניהם. שזה בקוטלג, זה בעצם לרמת התת חלקה, והמושה הוא בעצם מסתכל על הכל ביחד, וכולנו שותפים ביחד. נכון, נכון מאוד, ובאמת זה חשוב מאוד להבין את העברה הזאת. אני גם רוצה להגיד שהרבה פעמים במושה, יש לנו בעיות של זיהוי, נגיד לא בכל מושה יש שטר ספציפי. וגם יהיה לנו בעיות, עושים לנו טיפה בעיות במשכנתה, כי בסופו של דבר, אנחנו רוצים לראות, הבנק רוצה לראות התייחסות ספציפית, רק שזה קורה רק שהבית רשום בצו הבתים המשותפים. נכון, נכון מאוד, נכון מאוד. אז קודם כל חשוב לדעת שבמושה, אם יש לי בעיות של זיהוי וכל מיני דברים כאלה, שלפעמים כן אפשר לפתור אותם. ברור, כן. לפעמים אפשר לפתור אותם על ידי תסריטי מדידה. לפעמים אפשר לפתור אותם על ידי הסכמת שכנים, על תסריט ספציפי. זאת אומרת, יש הרבה פעמים פתרונות יצירתיים, אבל רוב האנשים לא מודעים אליהם. אל תסמכו אבל על הסכמת שכנים. יפה. קודם כל, אף פעם אל תסמכו על שום דבר, אם אתם לא מבינים בזה ברמה גבוהה, ואין לכם איש מקצוע שיש לו ניסיון בתחום הזה שמלווה אתכם, זה חד משמעית, אבל יש הרבה פעמים פתרונות יצירתיים שאפשר למצוא, ואז אפשר להוריד במחיר, אבל צריך לדעת איך לעשות את זה נכון. זאת אומרת, הנושא של המושה זה מתאים יותר, כשאני יותר מקצוען ומבין מה אני עושה. אבל יש למשל כמה דברים. ירושה, גירושין ולחץ בכסף. עכשיו, מה קורה? בואו ניקח נגיד למשל את הנושא של הגירושין. איפה אני רוצה לתפוס את הגירושין? אני לא רוצה לתפוס את זה אחרי שזה כבר הגיע לכונס נכסים או למתווך. אני רוצה לתפוס את זה בשלב לפני, כי בשלב הראשון יש את השלב של הבושה, שעדיין אנחנו לא מפרסמים את זה. אוקיי? ואנחנו מדברים עם איזה מתווך שהוא ממש קרוב אלינו, ואנחנו אומרים לו, אל תפרסם את הנכס, אל תפרסם שיש פה את הסיפור של הגירושין, ואז אם המתווך הוא במרכז הקשרים שלי, ויש לי מערכת יחסים מקצועית חמה איתו ואישית, הוא יתקשר אליו ויגיד לי, תקשיב יונתן, זה כבר אפרופו לא חוקי. אבל שוב, אנחנו מתארים מצב עובדתי, מתווכים עושים את זה. תקשיב יונתן, יש לי נכס, אתה חייב לעזוב הכל לבוא עכשיו, ויש פה לחץ למכור. הרבה פעמים אומר לך, יש פה לחץ למכור, ואתה אומר לו, מה זה ג' אז הוא אומר לך, כן. אתה מדבר מהחוויה האישית שלך. כן. מה שנקרא, אתה יודע שגם לא יהיה פה עבירה על החוק וכל זה, זה רמיזה, מה שנקרא. ג' יכול להיות הרבה דברים. נכון. יכול להיות גם גניבה של הנכס. אוקיי, אז בעצם, עכשיו, מה קורה במצב כזה? הרבה פעמים אנשים אומרים, אבל אתה לא בן אדם טוב, כי אז מה שאתה עושה זה אתה מנצל את הלחץ שלהם. לא נכון. אם עכשיו אני יכול, נגיד הם לא מסתדרים, לא מצליחים למכור. הם לא רוצים שזה יצא החוצה, וקרה לי הרבה עסקאות כאלה. ואז אני בא אליהם, אני אומר, תקשיבו חבר'ה, אני סוגר לכם את הכל, אני דואג לכם לעורך דין, שיעשה לכם גם את ההסכם ביניכם, ואנחנו עושים את המחירה למשל, אוקיי? כל אחד מקבל כמות כזאת וכמות כזאת, ואני מצליח להביא אותם להסכמה אמיתית, כנה, שזה הדבר הכי טוב בשבילם, כי בסוף אם הם ייכנסו עכשיו לסכסוכי גירושין, כל עורך דין ייקח להם 100,000 שקלים, כן. ואני יכול להגיד לך שקרוב משפחה שלי ממש חווה את זה. כל עורך דין מכל צד לקח 100,000 שקלים, בסוף הם מכרו את זה בכינוס נכסים, במחיר של 20% מתחת לשמאות, וגם כל כונס נכסים, שזה אותם עורכי דין של הצדדים, לקחו עוד 4%. עוד קיבל עוד אחוזים. זאת אומרת, בסוף, הרבה פעמים אנחנו מגיעים למצב שעורכי הדין שמתעסקים בזה, יש להם כן אינטרס ללבות את הסכסוך. ברור. כלכלי. אני לא מדבר כרגע בתור בן אדם או לא בן אדם, יש להם אינטרס, כי כמה שזה יימשך יותר, כלכלית, הם ירוויחו יותר, אם זה יגיע לכינוס, הם ירוויחו הרבה יותר מאשר אם הם יכירו את זה בהסכמה. אוקיי? יש את הבדיחה על האבא והבן, אתה מכיר? עורכי הדין? שאבא ובן, יש להם משרד, לאבא יש משרד עורכי דין, והבן בא מחליף אותו, הבן חולה, זו תקופה של איזה חודש, הבן ממש, וואו, סוגר את כל התיקים במשרד,
סוגר את כל הפעילות במשרד, ואחרי זה אבא חוזר אחרי חודש, בא אומר, תראה אבא, סגרת לך את כל התיקים, אין יותר תיקים על המדף. אבא מתעצבן, הוריד לו סתירה, למה? ומה אתה חושב? ממה חיית עד עכשיו? אתה מבין, אחי? אבל זו בדיחה שכולם מכירים אותה. עכשיו, תשמע, זו בדיחה שהיא כל כך נכונה. כי בסוף הרבה פעמים, אתה יודע, הכאב של אחד זה הכסף של האחר. אין מה לעשות. אז בעצם, אם אתם מוצאים פתרונות נכונים ויודעים איך להנהיג נכון, ושוב, אנחנו מדברים על להנהיג נכון את העסקה, אתם יכולים להרוויח. אותו דבר ירושה. הרי בסופו של דבר יש הרבה נכסים, ולי קרה שעשיתי עשרות עסקאות כאלה, שיש 4, 5, 6 יורשים. אתה הוא שבסוף, הדברים האלה, אם אנחנו יודעים להנהיג אותם נכון, יכולים להביא לנו הרבה רווח. עכשיו בואו נדבר על ירושה. יש לי 5, 6, 7 יורשים, על עסקה של 1,000,000 שקל, 2 מיליון שקלים. בסוף, אם אני מוריד לכל אחד 20-30 אלף שקל, על 7 יורשים, זה 210,000 שקל ב-30,000. לכל יורש זה סך הכל 30,000 שקל, הרבה יותר קל לו לרדת. זאת אומרת, זאת גם עסקה שאני צריך לדעת לנהל אותה ולהסביר להם שבסוף, אם כל אחד ימשוך לכיוון שלו ולא יהיה פה איזושהי הסכמה, אז בסוף מה יקרה? אתם תיגררו את הזמן, ובסוף לא יצא מזה כלום. בסוף או שאחד מכם ילך לפירוק שיתוף, ואז בסוף אתם תפסידו, אוקיי? עוד דבר שיכול להיות לנו אטרקטיבי, אנחנו הרבה פעמים יכולים להסתובב באזורים מסוימים ולראות למשל, במיוחד באזורים של וילות, שאני מסתובב בהם תקופות מסוימות, יכול לראות שלד שנשאר הרבה זמן. אני רואה שלד הרבה זמן, אני נכנס, מוציא נסח טאבו, בודק מי הבעלים, בודק מה המצב. זה יכול להיות לי אחלה פלטפורמה. הנה, בבקשה, רוצים טיפ. אני לא יודע אם זה עדיין קיים, שתראו אתכן, אחד הבניינים למעלה, נשאר פרוץ, כמו שאמרת, שלד, כבר תקופה של איזה שנה ומשהו, אני לא יודע אם זה עדיין ככה. הוצאתי את הנסח טאבו, מסתבר שזה הכל משפחה, אני לא יודע מה קרה שם, אבל אם מישהו רוצה, זה אחלה אופציה לבוא ולקחת, באמת לקחת. לא הגעת לא עשיתי עם זה שום דבר, פשוט כי לא היה לי זמן. אז אם באמת אנשים באים ומקשיבים, אז הזדמנות. רגע, שתרות חן איפה? תן להם מספר. הם יראו כבר את זה. כן? מכיוון... שתרות חן בתל אביב, תעשו סיבוב. בניין שני, מהבימה, בכביש מהבימה לכביש השני, שזה בעצם פרישמן. מהמם. שתי בניינים לפני פרישמן, אתם יכולים ללכת לראות אם זה עדיין קיים, תחפשו את הבעלים. אנחנו לא מבטיחים שלא אחרי זה יגידו לך, אתה יודע. לא, אני אגיד לך מה אני ראיתי. יגידו לנו, אתה יודע, אמרתם לנו, הלכנו, לא, זה סתם. לקחנו מטוס פרטי. לא פתאום, לא. אני רק אומר, אתה יודע, אם זה עדיין קיים, בבקשה, תהנו. נכסים נטושים, בחיפה זה קורה מלא, נכסים נטושים, אני הולך, מוציא נסח טאבו, מאתר, אני יכול להגיד לך בסדר גודל של 15 עסקאות על נכסים נטושים, שאני מצאתי ושאני עשיתי, רובם אם הבאתי לקוחות, כי לא היה לי את הכסף לקנות באותה נקודת זמן, אבל אני רוצה להגיד לך שאנשים עשו עסקאות מטורפות. יש לנו עוד 5 דקות. אוקיי. חכה, אבל עוד לא התחלנו. לאיפה לא התחלנו? מכרזים, או שאתה רוצה מכרזים, לא נדבר עכשיו ונעשה את זה בנפרד. לא, הגענו מכרזים פעם שעברה עשינו. לא, אני רוצה ממש מכרז להיכנס לעומק, אז נוותר על מכרזים. לא, אז חכה דקה. רק נגיד שזה קיים ושיהיה לנו שיעור ספציפי על מכרזים. לא, סבבה, אנחנו יכולים גם לעצור עכשיו, אחי, אין לנו בעיה, אחי. בוא נרוץ, אחי, יש לנו 45 דקות, חצי שעה, אוקיי, שיעור הבא. אין לחץ, אחי. אני רק אתן כותרת על מכרזים ונתקדם הלאה. יאללה. נושא נוסף, שאנחנו לא נתעמק בו כרגע, הוא נושא סופר אטרקטיבי, והוא ראוי לכמה פרקים, אנחנו נראה כמה נעריך עליו, אני דווקא רוצה שהקהל יכתוב לנו, ויגיד לנו אם זה נושא שמעניין אותו, זה כל הנושא של מכרזים. מכרזים זה אפיק רווח מטורף, שאפשר לעשות בו לא רק אקזיט, אלא אקזיט של האקזיט, או אם אתם תרצו בשפה יותר עממית, אמא של האקזיט. אם נדע למצוא את הכינוס נכון. כינוסים, מכרזים, והשוס הוא מכרזים של רשות מקרקעי ישראל. רשות מקרקעי ישראל מוציאה מכרזים, שהרבה פעמים אפשר לקנות אותם במחירים מאוד אטרקטיביים. אני יכול להגיד לך ששנת 2022, אנחנו עכשיו בתחילת 23, 2022 היו עסקאות אקזיט גם בתל אביב. היו אנשים שקנו עסקאות אקזיט 25-30% גם בתל אביב. בגלל שהיה לנו קורונה, אז גם היה הרבה יותר אופציות. כאילו מי שהיה ממש חכם, לפני שהייתה את עליית הריבית והכל, אז סליחה, שמי שידע לנהל את עצמו נכון, באמת ידע לעשות כסף מכלום, בתקופה של הקורונה, לקנות מהר. נכון. אבל אני רוצה להגיד לך, תום, שדווקא היום, בקורונה זה נכון, זה במקביל למה שאמרת, זה הולך בד ובד, כי היום,
בגלל שהריביות יותר גבוהות, פחות אנשים ניגשים, אז יש לך פחות תחרות. נכון. אז למשל, היום בתל אביב היה מכרז של 20 ומשהו יחידות, שמי שזכה, זכה ב-25% פחות מחיר השוק, כי לא היה הרבה הצעות, אוקיי? זה היה חברה, מי שעשתה בדניאל, כן, לא משנה. במכרזים אני צריך גימלים וכאלה, לא כל אחד יכול להרגיש למכרז. אז אני יכול להגיד לך שיש מכרזים של צמודי קרקע לאנשים פרטיים, ששם יש לא מעט אנשים שעושים כסף, ואנחנו הגשנו עשרות אנשים במכרזים האלה, ואנשים עשו כסף, אפילו אנשים שקנו את המכרז אתה יודע להגיש בקשות והכל במכרזים? כן, עשינו את זה עשרות פעמים. אנשים פרטיים, לבני ביתך, אתה קונה מגרש לבנייה של צמוד קרקע, דו משפחתי, בונה ומוכר. עכשיו, רוב האנשים לא הולכים על בנייה, רוב האנשים מוכרים את זה מיד לאחר הזכייה, או שהם מוכרים את זה עם היתר. אז לא חייבים גם לבוא עם קבלן. לא חייב לבוא עם קבלן, אתה יכול, תראה, האידיאלי ברוב המקרים מהניסיון שלי, זה להוציא היתר ולמכור עם היתר. ועם הצעת מחיר של קבלן ועם אדריכל צמוד. זאת אומרת, אתה מוכר לבן אדם בעצם לא רק את המגרש, אלא את כל המעטפת. אתה אומר לו, תשמע, אתה מתחיל, יש לך פה את כל בעלי המקצוע, הנה התוכנית, הנה התכנון, סע. תביא את הכסף, סע. סע לשלום. כי אנשים הרבה פעמים לא רוצים להתעסק עם זה, עם כל ההיתרים, לחפש קבלנים וכל זה. אם אתה מביא להם את זה מוכן, שוב, אנחנו נדבר על זה במכרזים, זו דרך מצוינת לעשות עסקת אקזיט. אוקיי. דיברנו על מתווך. הייתי רוצה גם שתרשום לך שאנחנו רוצים גם לדבר, כמה כסף אני צריך בשביל להתחיל פחות, אתה יודע, ממוצע. כמה כסף אני צריך, אני יודע מה, על הרף הנמוך. כמה מינימום אני צריך בשביל להתחיל פרויקט כזה. של מה? של דירה או מכרז? במכרז, עם המכרז, עם הקבלן, עם כל המעטפת שאני מוכר, כמה אני צריך שיהיה לי כסף. אחרי זה, לא עכשיו. אוקיי, אני רק אגיד לך, במכרזים זה קצת יותר גבוה מדירות. בדירות אני יכול, גם אם יש לי 100-150 אלף שקל, להתחיל מה שנקרא, בהנחה שיש לי הכנסות מתאימות, להתחיל לקחת מינוף ולקנות דירות. מתי אני יכול לקחת מינוף במכרז? במכרז אתה יכול לקחת מינוף, אבל שוב, רף הכניסה הוא קצת יותר גבוה, אתה צריך שחרון עצמי יותר גבוה. ואז מה שקורה הרבה פעמים במכרזים, שמתאגדים כמה אנשים וניגשים ביחד, נגיד 2-3 חברים, קונים ביחד מגרש, נגיד או משפחה, נגיד אבא ובן, יש לי הרבה פעמים מקרים של אבא ובן שקוראים, או אבא ובת, כן? או אמא ובת ברוח התקופה, אתה יודע, אתה כבר צריך להיזהר איך לדבר, אתה כבר לא יכול... לא, הכל בסדר. אוקיי, אבל ברוח התקופה, הורה וילד, אוקיי, אתה יכול בעצם לקנות ביחד, ואז בעצם לאחד הון. אז נגיד, הבן יש לו 300, האבא יש לו עוד 300, 400, 200, מתאחדים, קונים. אוקיי, אז דיברנו על מתווך, הסברנו בעצם שאני רוצה להיות במעגל הקשרים הקרוב של המתווך, כי מתווך בסופו של דבר נמצא תמיד בשטח. איך אני נכנס למעגל קשרים קרוב? דיברנו על זה בפעמים הקודמות. אני רוצה ליצור איתו מערכת יחסים, ואני רוצה להראות לו שאני מקצוען, ושאני מכיר את האזור, ושאני מכיר את הסביבה. כי כמה שהמתווך יותר מבין שאני מבין נדל"ן, ככה הוא מבין שאני יותר במוכנות קנייה. כי הרי בסוף מתווך הוא לא מלווה משקיעים שלי, הוא לא בא לחנך אותי. הוא יודע שאני רואה איתו דירות, ושעוד שעה אני רואה דירה עם עוד 2 מתווכים אחרים, הוא יודע את זה. כן. הוא לא טיפש. זה לא שהוא חושב שכאילו, הוא היה נחמד אז הוא יקנה ממני. לא, הוא יודע שבהזדמנות הראשונה, שיהיה לי משהו אחד הכי קטן, הכי טוב, יותר טוב משלו. הכל זה טכני, הכל זה עסקי. בדיוק, אני לא אזכור בכלל איך קוראים לו. וזה בסדר גמור שהוא יודע את זה, כי זאת האמת. אז אני רוצה לבסס איתו, אבל מערכת יחסים כזאת, שהוא יבין שמחר מחרתיים יהיה לו איזושהי עסקה, אז הוא ירצה להתקשר אליי. אוקיי? עכשיו איפה אנחנו עומדים? ואני רוצה גם לתת למתווך מוטיבציה. ואני רוצה לתת למתווך מוטיבציה. איך אני אתן לו מוטיבציה? הרבה פעמים אנשים אומרים, 2% זה יקר, תעשה לי את זה ב1%. אני אומר לו, לא. המחיר הזה שאני מוכן לסגור. אבל אם תוציג לי 50,000, 100,000 פחות, תלוי בעסקה, אני נותן לך עוד 15,000 שקל. כל 50,000 שתוריד לי מהמחיר הזה, אתה מקבל עוד 15,000 תיווך. עכשיו תראה מה עשיתי. רוב הישראלים לא היו מוכנים לזה. רוב הישראלים שאתה מתקשר אליהם, ועשיתי על זה בדיקה. ואתה רוצה, אנחנו יכולים גם עכשיו לעשות בדיקה, לשאול את הקהל, תגידו לנו מה אתם חושבים. אני מתקשר אליכם עכשיו ואומר לכם, יש לי עסקה ששווה 4 מיליון, ב3.5 מיליון שקל, אני רוצה 250,000 שקל תיווך. מוכנים לשלם או לא מוכנים לשלם? אני חותם לך שהרוב לא מוכנים לשלם. אתה יודע למה? למה? כי אומרים, למה שתרוויח 250,000? 2%. אבל למה אתם נכנסים לי לכיס? למה שאתם קונים כל דבר אחר? אתם לא נכנסים ושואלים, רגע, שאתה מוכר את הטלפון הזה, כמה היצרן מרוויח? כמה המשווק מרוויח? כמה מכין החלקים בסין מרוויח? למה בנדל"ן פתאום אנשים כן פרקים? בסוף הראייה של איש עסקים, זה לא כמה מרוויח המוכר, כמה מרוויח המתווך. כשאני קונה דירה, זה לא מעניין אותי אם המתווך מרוויח 2 מיליון והמוכר מרוויח שקל. לא אכפת לי. כל העסקה, כמה העלויות שלה, האם זה טוב לי
או לא טוב לי. אבל רוב האנשים לא מסתכלים על זה ככה. וזה טעות, ובגלל זה הם גם בחיים לא ישיגו עסקת אקזיט. כי הם תמיד הסתכלו מה אתה מרוויח. כמה אני הפראייר יצאתי מהזה, כביכול, לכאורה. ולא הסתכלו מה אני מרוויח. אז מה אכפת לי לשלם? היה עסקה שאני שילמתי להם תווך 150,000 שקל, על עסקה שלפי 2% היה מגיע לו 30,000 שקל. זאת אומרת, פי 5 יותר. למה? אני הרווחתי על העסקה הזאת במיידי יותר מ-250,000 שקל. אז זה עדיף לך לבוא וגם לשחרר לו קצת. ואתה יודע מה הוא אמר לי, אותו מתווך? שהוא הציע את זה ל4 משקיעים שלו, ואמרו לו שהתיווך יקר, שיוריד להם את זה ל100,000. ואני שהוא אמר לי 150, סע, ברכה והצלחה. רגע, אנחנו נעצור פה. אוקיי. אני יודע שאתה יש לך הרבה לספר. אני רואה שגם אתה... היה לנו אחלה שיחה, היה לנו באמת החלפת נתונים כמו שצריך. המשך בפרק הבא. כן, אנחנו לא רוצים להתיש את השומעים שלנו, יש לנו עוד הרבה זמן, אנחנו לא הולכים, אנחנו לא בורחים לשום מקום, עוד מעט אנחנו נתחיל להריח גם אנשים. אנשים מעניינים. אנשים מאוד מעניינים. אנחנו הולכים להביא לפה שמאים, עורכי דין, אבל יש לנו כבר עכשיו על הפרק, גם חלק מהלשכה, יש דברים מעניינים על הפרק, אז כדאי לכם לעקוב, ובלי קשר, מה מחכה לנו בפרק הבא? וואי, קודם כל, בפרק הבא אנחנו נמשיך את הנושא של אקזיטים, ובפרק הבא אנחנו נוכל גם, אתה יודע מה? בוא נשאיר את זה ככה, נשאיר את זה פתוח. בפרק הבא אנחנו נמשיך את הנושא של אקזיטים, נמצא אותו, ונכין להם איזושהי הפתעה קטנה. יאללה, שווה לחכות, שווה להשתתף, אוהבים אותך מלא, תעשו לב סגול. בעצם אל תעשו, אני אוהב אותך מלא, גם ידידי יונתן. אוהבים אתכם. להתראות, סלמת.